שלום דני. אהלן. מה שלומך? מצוין. איפה הילד שלך? הנה כאן, על אמא שלו. איך קוראים לו? אריאל. אריאל, תציג אותו. זה אריאל. אריאל. ואיך קוראים לאמא? ורד. ורד, ספרי לנו מה קורה עם אריאל, מה קרה עם אריאל, כמה טיפולים עשינו ומה השינויים שאת רואה. אריאל בן שנה ו-11, ומספטמבר הוא עם דלקות ריאות ומצונן ונוזלת, ואמרו שהשקדים שלו מוגדלים, והוא הרגיש רע, ותמיד אנטיביוטיקה אחרי יום אחד של אפג'י. ובאנו קצת לחזק אליו את המערכת החיסונית, ושהוא הרגיש יותר טוב, ובתקווה שגם נמנע ניתוח להוציא את השקדים בפחות מחודש. ואנחנו פה כבר טיפול שישי, זה השבוע השני שלנו שאנחנו מסיימים, ויש שיפור דרסטי. הילד ישן בלילות, הפסיקו לו התקפות של העצבים בגלל הנוזלת שהאף היה סתום, הוא כבר כמה ימים לא משתעל ונוזלת בכלל, הוא שם מוצץ לו מוציק, הוא יכול לנשום, הוא אוכל. זאת אומרת, כאן שיפור. אדום מתחת לעיניים, כבר הוא נראה יותר טוב, יש שיפור, משהו. אמא ואבא קצת ישנים בלילה. ונראה, עוד שבוע יהיה עוד יותר טוב. נכון מאוד. ויש אחות בדרך, אז עדיף שאימא, כן? עדיף שאימא תהיה לה עם תינוק, יהיה תינוק בריא בבית. כן, בטח. אוקיי. בטח. עכשיו, איזה טיפולים הוא קיבל לפני שהוא הגיע לפה? כל היום דחפו לו אנטיביוטיקות, כל היום. לא מצאו משהו אחר. שפעת, ישר אנטיביוטיקה. ילד מספטמבר, דחפים לו רק אנטיביוטיקות. אמרנו שדי, חלס. כמה פעמים הוא עשה דלקת ריאות? 3 פעמים, פעם אחת 20 ימים, פעם אחת שבוע, עוד פעם אחת שבוע. משהו. והשיפור יוצא מן הכלל. ועכשיו שיפור נהדר. פשוט הילד מחייך, לא בוכה, לא משתעל, אין נזלת. ממש שיפור משמעותי, ממש. כן, תגיד שלום. תגיד, אני מבריא, אני מרגיש נהדר. שמחה מהתוצאות של הטיפול? מאוד, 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 מאוד. נו, איך זה לישון בלילה? כיף, סוף סוף ישנים, בלי תקפים של אבא, ישן יופי יופי, בלי להשתעל. ישנים שקטים. רגועים, שאין לו פתאום את כיף. אוקיי, התמונה האחרונה תמיד בשביל הכוכב שלנו. גבר! אריאל, איפה ריקרדו, אריאל? אריאל, סתכל לריקרדו. יש לו דורה שם, אז זה יותר מעניין מאשר רופאים. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. איפה סבתא? שבעצם הביא אותה? אוקיי, אז בואי ספרי לי מה חדש עם אריאל. אריאל בטיפול הסירי שלו היום, והיה לו שקדים די צמודים, ואמרו שיכול להיות שיצטרכו לעשות לו ניתוח להוציא את השקדים. ואנחנו בסדר. והיינו אצל הרופא, והכל בסדר. הם חזרו לגודל רגיל, הוא מרגיש טוב, אין לו כבר דלקות ריאות וצינונים, ו... יש שיפור גדול מאוד, בככה 3 שבועות. אז התבשרתם שהוא לא יצטרך ניתוח שקדים. זהו, לא צריך, זהו. מצוין. זה הבשורה הכי טובה. כן. עכשיו רק נשמור. איך השינה שלו? יש שינה. כבר לא נוחר, כבר לא קם בלילה, כבר אין סיוטים, כבר אין בכי, כולם ישנים כל הלילה. מקסים. אריאל? טוב. איפה אתה? יותר מעניין מה שאתה עושה עכשיו. כן, נכון. מה הוא רואה? בילבי. בילבי. בוא נראה אם אני מצליח לצלם אותו, הוא כל כך מרגיש. טיו טיו. אריאל. אריאל, איפה ריקרדו? מה העניינים? שלום. מה שלומך? תעשה היי. היי. אוקיי. אני אריאל בן 2. נכון, מזל טוב, יום הולדת שמח. כן.